כי הכל פשוט מלכתחילה. הקטיוק שלנו במחשבה. התודעה היא, היא בעצם לוקחים משהו פשוט ותשימו לב שכל פעם מלבישים עליו עוד דבר וזה גורם לזה להיות מורכב. הכי פשוט, הכי עמוק. זה חוויה בתוכי. כל תרגול, כל דבר, כל מה שלמדתי שנים גם, ביני לבין עצמי, הדברים הכי פשוטים, עומק אינסופי. הכי פשוט. לתודעה הכי קשה להבין את זה. הכי קשה לה, עם כל כך פשוט. ולשבת, לא לזוז, זה, אף אחד לא יכול להגיד שהוא צריך ללכת וללמוד באוניברסיטה ולעשות איזה משהו בשביל לשבת לא לזוז. הכי פשוט. לעמוד. הכי פשוט. מה זה העניין הזה של לעמוד? אני לא מבינה, אני אוהב אתם אנשים עומדים. זה עוד תרגול מדיטציה בעמידה. זה תרגול עתיק של צ'יגונג. זה יכול לעזור, בעיות ברכיים, גב, מלא דברים. לרפא. אם זה אמור להיות. אני גם, האמת שאני לא מבינה, כשאתה אומר לא לזוז, למה אתה אומר לא לזוז? פיזית לא לזוז. כי מה זה מאפשר? הרבה דברים. זה מגלה כמה המחשבה בתגובה לתחושה, כמה המחשבה בשביל לשמר משהו, היא זזה ממנו, כי זה התנגדות. אפילו אם תראו, פיזית, סימבולית, רק גם מצבים שנניח אני אומר משהו ומישהו מזדהן זה ונעלב. הדבר הראשון שהוא רוצה לעשות הוא זז. אני מבקש ומזמין אותו או אותה, רגע, אל תזוז. שנייה, בואו תסתכלו מה קורה בתוככם. כי אם זזים, בעצם אני לא מזהה שאני בתגובה לאיזו תחושה לא נעימה. ואז אם זזתי, אני במנועל על ידי התחושה. בלי לשים לב, היא הפעילה אותי באופן אוטומט. אם אני לא זז, אני רואה, או, אוקיי, אני נמנע מאיזה תחושה לא נעימה. או שאני חווה את הכאב, ואני בו. או שאני נמצא, נוכח עם זה. מתבונן לתוך זה. עם העלבון או מה שזה לא יהיה. כן. שזה תמיד תחושה פיזית. כי אני לא רואה יותר את המחשבה. איך שמישהו אומר לי משהו שאני לא אוהב, ישר אני מזוהה עם זה, יש לי תחושה. התחושה היא שלילית, לא חיובית, אז אני מתנגד בתחושה הזאת ואני זז, והדרך שאני אזוז ממנה זה לנסות או לא להרגיש אותה, או שמחשבות שליליות יעלו. ואז הן גונבות לי תשומת הלב. נכון? התחושה פה, המחשבות, מופיעות שליליות. אני מסתכל עליהם, אני לא שם לב לזה. רק זה מייצר לי עוד מזה. מה זה זה? זה התחושה הפיזית. זה המחשבות. הרי המחשבה גרמה לי לזה, לתחושה, וזזתי מהתחושה כי אני מתנגד לה, בלי לדעת, אני מזין אותה. כשאני מזין אותה, זה ממשיך זרימה של מחשבות שליליות. אם אני אעצור שנייה, רגע, מה קורה? בוא נראה, בוא נסתכל גם על זה, או נסתכל על זה, נחוש את זה. זה לא לזוז. מי שהיה ברטריטים או קצת היה חווה מה זה לא לזוז. חווה גם את הכוח של זה. איזה עוצמה, זה בעצם משחרר אותך מהרבה פחדים. פחד, בעצם, מה זה פחד? זיכרון של כאב, לא? כן. עכשיו, ממה אני מפחד בעתיד? מכאב. מי שהיה בעבר. כן. לוקח זיכרון של הכאב, אני מקרין אותו לעתיד. עכשיו אני אומר, זה אני מפחד. ברגע שאני פוגש את התחושה ואת הפחדים, פתאום אני חווה ומבין שמה שפחדתי במציאות זה הרבה יותר רך.
המציאות תמיד יותר אדיבה, רכה וטובה מהמחשבות שלי עליה. זה מאפשר לי לחוות את זה. וכאילו, כאילו יש לך נניח קוף כאב של פחד. אתה חווה, אתה כל פעם הולך לקטן. אם אתה מסכים לחוות אותו ברגע האמת, אז אני פוחדת, אוקיי, תהי בזה בלי לזוז, אז לאט לאט הקוף זה הולך ומצטמצם. נכון. הוא לא יכול להמשיך... כן, מה שיזין אותו. ההתנגדות היא מזינה. אז ההתנגדות מתבטאת או ב-expressing, להביע את זה, או להדחיק את זה. למה להביע את זה? מזין את זה. כשאתה מדבר, אתה נכנס לסרט עוד יותר. אתה... או נשפוך שבר. אתה מאמין לסרט. אני נותן לזה תוקף. כן. היום היה לי, ניסיתי להסביר למישהי על הפחד. אמרתי לה, איפה, דיברנו, אמרתי לה, איפה הפחד? תראי לי אותו. היא לא הבינה מה אני אומרת לה, אבל אמרתי לה, תסתכלי עכשיו, איפה הפחד? ממה את פוחדת? כי היא הולכת כל הזמן עם הפחדים והם כבר... איפה הפחד? אז היא הסתכלה עליי, לא הבינה מה אני אומרת לה. רק היא מצאה? לא, היא לא מצאה פחד. אמרתי לה, תביאי לי כבר את הפחד שלך, אני רוצה לראות אותו. תביאי לי אותו כבר, אני רוצה לראות אותו כבר. חצי שאני מדברת כבר את היפה. אז היא הסתכלת עליי, כבר התחילה לחפש את הפחד. אמרתי לה, זה רק כל מיני זיכרונות שלך. איפה הם? טוב, נקבל, נראה למחר. בסדר, כל מה שחשוב זה רק באותו רגע התובנה. משהו זה מתחיל לעשות ולחלחל, או שזה מעורר משהו, או שזה לא. זה לא משנה, לכן זה... אין, גם בהתחלה של שיתוף עם אנשים, גם את הציפייה, אם יש לכם משהו שיקרה לבן אדם, תעזבו את זה, כי זה לא משנה, זה רק... זה רק שזה יקרה אצלו, זה יכול להיות היום, זה יכול לקרות עוד... רק אין עוד 3 שנים. נכון. יש רק את הרגע. מחר נזכיר לה עוד פעם. וזהו, ותפגשו את זה. הראיתי לה, כאילו, הצבעתי לה שהיא סוחבת את הפחד הזה, היא סוחבת איזשהו פחד, והיא לא רואה את הטוב, כי זה מכסה לה את, את הטוב. כי אני רואה רק טוב, אמרתי לה. ואת לא רואה שום דבר טוב, את רק רואה את הפחד הזה שמכסה לך את ה... מכסה לך חושך בעיניים. פחד זה חושך. ואז אני, כשאני רואה פחד ולא יכול לראות דרכו, בעצם אני לא רואה את המציאות. אני לא רואה את המציאות כמו שהיא, כי הפחד הוא תנועה לעתיד, לדמיון, נכון? כן. המציאות היא רק ברגע, אין לה מציאות דמיון. זה אומר, אני עיוור למה שקורה, זה בדיוק כמו שאני לובש משקפיים, והן צבועות, ואני, כל מה שאני רואה זה את העולם צבוע לגמרי, אין, לא יכול לראות. עד שאני לא יכול להרים את המשקף הזה, אני, וואו, זה בכלל לא כמו שראיתי. אני לא יכול לראות את זה. אין, לא יכול לראות, אין מצב. עכשיו, אף פעם אתה לא יודע מה מרים למישהו את המשקפיים, או לעצמך את המשקפיים. אתה צריך להתחיל להסתכל ולהכיר בך שיש לך, אתה רואה דרך משקפה. אתה לא רואה נקי. אז בעצם כשאני נותנת תשובה שלילית על משהו... איזה? להגיד... את שואלת אותי, אתה רוצה שנלך לטייל? ואני אומר לך, תודה, ולא, זה לא שלילי. במקרה הזה, בוא נגיד רעיון עבודה, כשאני נותנת תשובה שלילית. זה גם לא שלילי.
זה לא שלילי. אני מסתמכת על... כשאני אומרת לא, אני מסתמך, אני בעצם נותנת מקום לחששות שלי, שאלה אם הלא הוא בא מפחד. זה לראות רגע על מה זה יושב, זה לא מפחד, או לא כי זה לא מתאים לך. הרבה אנשים באים גם אליי ומשתפים איתי ומציעים לי ואני אומר להם תודה. לא, זה לא, לא ילך לכל מקום ויתחיל, זה לא שלילי, זה בהיר. אני בהיר שאני מכבד שהם הולכים בכיוון הזה או זה מה שהם רוצים, רק זה שלהם. וזהו, זה לא שלילי, זה בהיר, זה בהירות. כי גם יש רעיון לאנשים שהם מפחדים להגיד לא, כי מה יחשבו עליי? תהיו הכי כנים ואותנטיים. זה בכלל הסתפקו. כן, כי אז אומרים לא נעים לי, עדיף להיות כנה ואותנטי. נעצור? אני הסתדרתי עכשיו. מתי המפגשים הבאים לנו?